היי כולם, מה קורה? יום חמישי שמח. היום אנחנו התכנסנו כאן בפעם השלישית לצלם סרטון שבו אתם, העוקבים שלי באינסטגרם, מחליטים עליי מה אני הולכת לעשות ביום שלי. פעם אחת צילמנו את זה על מה אני הולכת לעשות ביום, פעם אחת צילמנו את זה על מה אני הולכת לעשות בחופשה. היום אנחנו הולכים לצלם את זה על קניות. היום זה בו יום שאנחנו הולכים להביא הביתה עגלה לסופלקית וסלקה לסופלקית וכל מיני דברים כאלה, בגדים ושטויות ודברים רגשיים, ואתם הולכים להחליט על מה אני הולכת לבחור. אז כן, זה אחד הדברים הכי מרגשים נראה לי שאי פעם צילמתי לערוץ שלי, אז יאללה בואו נתחיל, אני ממש מתרגשת. היי יוש, מה קורה? כאן לירון ביום של המחרת שעורכת את הסרטון הזה. רק רציתי להגיד לכם שאתמול שכחתי לעשות צילומי מסך מהסטורי בעשר דקות אחרי שהעליתי את הסטורי עם התוצאות, אז עשיתי את הצילומי מסך היום בבוקר, אבל חלק מהתוצאות השתנו, נגיד הצבע של העגלה השתנה משחור לוורוד, והצבע של הסלקה לפי דעתי השתנה, יש כל מיני דברים שהשתנו. אז כן, חלק מהדברים, הצילומי מסך שיש בסרטון הם לא כמו מה שהיה בעשר דקות אחרי שהסטורי עלה, כי יש אנשים שהצביעו גם אחרי עשר דקות, אבל כן, זה מה שקרה, אז רק שתבינו למה זה קורה. הדבר הראשון שאנחנו הולכים להחליט עליו בסרטון הזה זו עגלה. אחרי סקר שוק מאוד מאוד גדול, שיש הרבה מכם שראיתם אותי עושה את הסקר שוק הזה, הייתי במלא חנויות של תינוקות בארץ וניסיתי בערך את כל סוגי העגלות. הרבה מכם עובדות בחנויות של תינוקות בארץ וראו אותי ועזרו לי וכאלה. אנחנו החלטנו ללכת בסוף על עגלה של בוגבו, אנחנו הולכים על ה-B5, והשאלה היחידה היא איזה צבע אנחנו הולכים לבחור. טוב, העליתי הרגע סקר שבו נתתי לכם לבחור בין עגלה שחורה לעגלה ורודה. האמת, אני מאוהבת בעגלה ורודה. אני מודעת לזה ששחור זה הרבה הרבה יותר פרקטי, גם מבחינת לכלוך וגם מבחינת זה שיש מצב שאחרי סופלקית תהיה לנו סופלק. אז אני לא יודעת, כאילו, אמיר ממש מעדיף את השחור, אני ממש קרועה בין השניים. אתם הולכים להחליט מה אנחנו הולכים לבחור. דקות הראשונות, הוורוד ניצח בפער מאוד משמעותי, אבל עכשיו, חברים, אחרי 10 דקות שהסקר באוויר, בוגלו את העגלה החדשה שלנו. אומייגאד, אני אמס די מאושרת שבחרתם את השחור, אז ממש ממש תודה לכם. וזה אחד הדברים המרגשים, תקשיבו, זה כאילו, הלידה ממש מתקרבת, זה ממש מרגש אותי. אני בטוחה שחלק מכם יודעים שעד לא מזמן, עד שנה שעברה, אמיר עבד בחברה של מוצרים לתינוקות, והוא מאוד מאוד חזק בענייני התקן, ואיזה מוצרים עוברים תקן ולא עוברים תקן ודברים כאלה. הדבר היחידי שהיה לנו מאוד חשוב, אתם יודעים שנגיד שידת החתלה לקחת יד שנייה ומיטה קנינו הכי זול, כזה לא היה לי אכפת. דבר אחד שהיה לנו ממש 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 חשוב, זה לא להתפשר על בטיחות ברכב. זה דבר שכאילו, שאמרתי שעליו, אני לא מתפשרת, לא משנה מה. אז אמיר עשה את כל החקירות שלו וראה שבמבחן של אדק, שאין לי מושג מה זה, אמיר הוא מהאנשים החכמים, הסלקל והכיסא בטיחות של בי-סייף הם אלה שמובילים בכל הקטגוריות במקום הראשון, ובגלל זה החלטנו ללכת עליהם. אז בואו תחליטו בשבילנו, איזה צבע אנחנו הולכים לקחת, שחור או אפור בעיר? האמת שאני קצת הרבה יותר אוהבת את השחור, אבל מאמינה שהאפור בעיר יותר פרקטי בגלל ששחור מתחמם בשמש. מצד שני, סופלקית הולכת להיוולד בחורף. בקיצור, מזל שאתם הולכים להחליט בשבילי, כי אני לא יודעת מה להחליט. זה הגוון האפור בעיר. זה הסלקל, זה הכיסא בטיחות, ויש אותו גם בשחור, כאילו שהכל שחור מלא. אתם הולכים להחליט בין השחור המלא לאפור הבעיר שאנחנו ראינו מקודם. תראו, יש פה דגם כזה קטן של אוטו כדי שיראו איך מחברים את זה. בקיצוש, העליתי עכשיו סקר, אני נותנת לכם 10 דקות ואתם הולכים להחליט איזה סלקה אני לוקחת הביתה. אני די מבסוטה עליכם שאחרי 10 דקות שהסקר באוויר, מה שאתם בחרתם זה את הסלקה בצבע אפור בעיר. אני גם חושבת עכשיו בראייה לאחור שהוא יותר יפה, וגם באמת מבחינת ההתחממות באוטו, כאילו למרות ששחור זה פרקטי ותכלס הוא מתלכלך פחות וכאלה, אבל גם ככה שמים על זה כיסוי. בקיצור, אני לא יודעת, אני לא הייתי מצליחה להחליט בחיים, אז אני ממש ממש מודה לכם שאתם בחרתם, ואנחנו ניקח את האפור הבאיר. סקר מספר 3, מה שאתם הולכים להחליט עליו זה טרמפולינה כזאת מתוקה של בייבי ביון, ואני מתלבטת מאוד בין צבע אפור בעיר כזה לצבע שחור, שאין לי את האפור בעיר עכשיו בטוח, אז אני לא יכולה לצלם לכם את זה לסטורי. איך אני אעשה את זה?
שאני מטורפת על הטרמפולינות האלה של בייבי ביורן. יש את הטרמפולינה הזאת גם לליאור חברה שלי וגם לאופיר חברה שלי. הם שתי החברות היחידות שלי עד עכשיו שיש להם ילד, כאילו חברות מהבית. יש להם גם את הטרמפולינות של בייבי ביורן וגם את המנסאים של בייבי ביורן, אז נראה לי שאתם תחליטו גם על זה וגם על זה. אחרי 10 דקות שהסקר באוויר, אתם בחרתם שאנחנו ניקח את הטרמפולינה האפורה הבהירה, ואני הכי מבסוטה עליכם בארץ, בגלל שאין לי כמעט רהיטים שחורים בבית, וזה ממש ממש זורם לי. אני מבסוטה עליכם רצח, אז ממש ממש תודה על זה, בואו נעבור למנסה. קבלו אותו, דוגמן הבית שלנו. אז בגלל שאני עם בטן, ואני לא ממש יכולה למדוד את הדבר הזה, אנחנו מתלבטים בין מנסה, כאילו אנחנו רוצים לקחת את אותו מנסה, את האר של בייבי ביום. אנחנו מתלבטים בין אפור לשחור. האפור מושלם בעיניי, השחור מאוד קלאסי. אני לא יודעת מה לבחור, כאילו מנסה זה גם משהו שצריך להתאים לאוטפיט, אז בואו נראה מה אתם תבחרו. אמירים, אחרי 10 דקות של סטורי, מה אתה אומר שנבחר? מה אני חושב שנבחר? כן. אני מאמר שהשחור נבחר. אז אתה טועה. די. אנחנו הולכים ללכת עם מנסה באפור בעיר, ואני מבסוטה עליכם רצח, תודה רבה. יאללה. אז אחרי שסיימנו עם כל הדברים הגדולים, עם העגלה והסלקל והדברים הכבדים האלה, הגיע הזמן לעבור לדברים כלילים יותר וכיפים. אנחנו הולכים לבחור בגדים לסופלקית, שזה הדבר הכי הכי כיף בעולם בתינוקת קטנה. אתם הולכים לעזור לבחור מה סופלקית הולכת ללבוש ביציאה שלה מהבית חולים. אנחנו נעבור לחנות ואז אנחנו נראה מה יש שם ונחליט. אתם תעזרו לי להחליט, יאללה בואו איתי. הדברים בידינו, כמו שאתם יכולים לראות כאן מאחורה, ואנחנו עכשיו בדרכנו למרכז שוסטר, לחנות קיווי, ששם אנחנו הולכים לבחור בגדים, או טקסטיל, או כל מיני דברים. האמת שהייתי באתר של קיווי כזה מלא זמן ולא הצלחתי לבחור, אני רוצה לראות את הדברים, לראות מה אני באמת אוהבת, ואתם תחליטו בשבילי. האמת שהסרטונים האלה הם כל כך כיפים, כי אני לא מצליחה להחליט כלום בהיריון, וזה ממש כיף לי שמחליטים בשבילי על דברים. הסקר הבא שאנחנו הולכים לעשות הוא סקר על בגדים, שזה הדבר הכי כיף לבחור לתינוקות, אז ברור לי שאלה לא בגדים של ניובורן. אתם הולכים לבחור את האווירה של הבגדים שאותם אני הולכת לבחור, אם זה הולך להיות דברים יותר נסיכותיים ואפורים וברודים כאלה, או שסופלקית הולכת להיות רוקסטאר ואתם רואים פה את הדמוי אור הזה, אבל כאילו דברים כזה ביותר שחור, מנצנץ וכאלה. אתם הולכים לבחור את האווירה שבהשראתה אני הולכת לבחור את הביגוד של סופלקית. אז אתם החלטתם שסופלקית היא נסיכה, וכנסיכה אנחנו צריכים לבחור לה בגד ליציאה מהבית חולים. השאלה שלנו אם היא הולכת ללבוש את העננים האלה או משהו יותר בסגנון הפסים והפחים האלה, ואת זה אתם הולכים להחליט בסטורי הבא. יש, אני כל כך שמחה, אני אוהבת אתכם הכי הרבה בעולם. אחרי 10 דקות אתם החלטתם שתלבוש את מספר 2 היא המנצחת, תלבוש את מספר 2 בסטורי את העננים, ואני ממש ממש מבסוטה כי זה הדבר הכי חמוד בעולם. כן, אני קצת מתלבטת אם לקחת את זה בניובורן או ב-0 עד 3, כי אני לא יודעת אם סופלקית תהיה קטנה או גדולה, בינתיים היא יחסית קטנה, אבל עדיין יש לנו עוד כמה שבועות ללידה, אז לא יודעת, אנחנו נחליט ונראה, אבל ממש תודה שעזרתם לי לבחור את העננים, אני אוהבת אותם. טוב, אז אני הכי מבסוטה בעולם, בגלל שאתם בחרתם את האוטפיט עם העננים, אז לקחתי גם סמיכה עם הפסים, הפאטרן השני שהיה, שלא יחסר סמיכות, כי אין לה מספיק סמיכות בבית, כאילו קניתי רק 8,000. אז כן, יש לנו שקית מלאה בבגדים וכולם במוטיב הנסיכות. אני חייבת להגיד, רימיתי ולקחתי גם את האוטפיט של הרוקסטאר, כי זה היה פשוט מהמם. אבל כן, יש לנו פה מלא מלא דברים. רוצים לעשות הול קניות שנגיע הביתה? טוב, אז סיימנו את יום הקניות המטורף שלנו. האמת שעברנו אחר כך בעוד חנות, אבל לא היה שם שום דבר שאהבתי, שרציתי בכלל להעלות איתו סקרים, אז חזרנו לאוטו. חשבתי שאם אנחנו כבר בדרך הביתה וכבר אני מצלמת את הסיום של הסרטון הזה, אז תמיד אתם אומרים לי, לירון, למה לא הראת בסוף מה קנית? אז בואו נראה לכם עם מה יצאתי מקיווי. הראיתי לכם בחנות שלקחנו את השמיכה המהממת הזאת עם הפאטרן של הפסים, אני ממש ממש אוהבת אותה והיא סופר נעימה. יש את השריג המושלם הזה שהוא כזה ורוד פלאפי פאזי עם לבבות. יש לנו פה פוטר כזה קטן בוורוד, וגם ג'ינס, כי כל בחורה צריכה סקיני ג'ינס משלה. זאת הייתה הבחירה של אמיר, מין אוברול כזה עם איקסים בשחור. האיקסים שחורים,
אוברול אפור עם איקסים בשחור. זאת הייתה הבחירה שלי שוב לגיל הרבה יותר מאוחר, אבל באמת, ג'קט ג'ינס, תראו את הדבר החמוד הזה. ולי יש כזה, אבל במידות גדולות, חשבתי שזה יכול להיות סופר חמוד, שנלך עם זה ביחד. זה לגמרי לקחתי את האוטפיט השלם מתוך הסטורי של האם סופלקית היא רוקסטאר או נסיכה, אז לקחתי את האוטפיט של הרוקסטאר. גם את העליונית הזאת שמעל, גם את החולצה עם הכוכב המנצנץ, וגם את החצאית אור, כי זה הדבר הכי חמוד שיש. הפריט מספר אחד שאותו אתם בחרתם באווירת הנסיכות. סופלקית הולכת לצאת איתו מבית חולים, פריט העננים שלנו, האמת שנקווה שזה יהיה במידה שלה. לקחתי מידה ניובורן, אז נקווה שהיא תיכנס לתוך זה, כי הרבה פעמים ילדים נולדים כבר במידה 0-3, אז נראה אם זה יהיה לה קטן או גדול. בכל מקרה ניקח את זה איתנו בתיק לבית חולים, בתיק לחדר לידה. אם כבר מדברים על תיק לחדר לידה, אז אני ממש ממש אשמח לדעת אם אתם תרצו לראות סרטון כזה של תארגנו איתי תיק לחדר לידה, נארגן דברים ביחד, נאסוף דברים מכל הבית, נראה מה אני צריכה לקחת, מה אני לא צריכה לקחת. אם איך שאני מכירה את עצמי, כנראה שזה לא יהיה תיק אחד, כנראה שיהיו שם משהו כמו 4 תיקים, מזוודות, בלגנים. אז כן, אם אתם רוצים לראות סרטון כזה, תגיבו לי את זה בתגובות למטה. אם אהבתם את הסרטון, אני ממש ממש אשמח ללייקים שלכם, אני ממש ממש אשמח לתגובות שלכם, ואנחנו נתראה כאן ביום חמישי הבא. ביי! Still